שלום, אני דובי מייזל, פרמדיק מעל 15 שנה, מתנדב פעיל באיחוד הצלה. לי חשוב, כשאני מגיע לזירה של אירוע, לחוסר הכרה, חשוב לי שיהיה לי את הציוד המתקדם שלי, זמין, קל ונגיש. מבחינתי, כאשר אני מגיע לאירוע, יש לי את הפוקט BVM, אני מוציא אותו מהערכה, פותח בזריזות, ויש לי את מפוח ההנשמה שלי בזריזות ובמהירות במקום. הוא נשמר לי בצורה אופטימלית בתוך התיק, בלי אבק, בלי קיפולים, בלי כפופים, זמין, קל ויוצא לשימוש.